למה? מחכים לגודו. אתה בטוח שזה כאן? מה? שצריך לחכות. הוא אמר על יד העץ. אתה רואה עצים אחרים? אז בעצם הערב זה ערב מאוד מיוחד עבורנו, משום שאנסמבל זו כבר הצגה מספר 9 שאנחנו עושים. אבל הערב זו פעם ראשונה שאנחנו משחקים תחת כובע רשמי. אנחנו נקראים תיאטרון הקומץ. ובעצם זו כבר ההפקה הרביעית של תיאטרון הקומץ, הצגה מספר 9. איפה ידענו? גם אנחנו לא כל הזמן ידענו את זה. זאת אומרת, לקח לנו זמן עד שהבנו שאנחנו קיימים באופן רשמי. ככה שאתם עדים לסוג של ערב היסטורי. ביער המושלג. דמדומים בערב. שתי זקנות עוברות כשארצי הסקה על גביהם. הולך ומחשיך. תעצרי, תעצרי, תעצרי. מישהו הולך שם. אני לא שומעת כלום. אני לא רואה כלום. אבל היה נדמה לי ששמעתי משהו. עצור, עצור. להתקרב. זהו. לחשוב. הואיל ונתון לנו. עצור! אני שואל את עצמי, אם לא היה יותר טוב, אילו נשארנו לבד, כל אחד לעצמו. לא נועדנו ללכת באותה דרך. זה לא בטוח. לא, לא. שום דבר לא בטוח. אפשר להיפרד אם אתה רוצה. עכשיו לא כדאי. נכון, עכשיו לא כדאי. אז מה? הולכים? הולכים, קדימה. הם לא זזים. מסך.
Thank you.